טוב, אז אנחנו מגיעים לחלק האחרון במהלך הדחוס שניסינו ככה לסרטט מהחטא, דיברנו עליו בדו-שיח שהתקיים בבית מדרשו של רבי שמעון בר יוחאי, כמו שראינו. עבור בשיטה הייחודית שפורצים חנניה, מישאל ועזריה, וממשיך דרכם מרדכי היהודי, שזיהינו שהיא בעצם תחילתה של תורה שבעל פה, או של המעבר מעידן הנבואה, נבואת הנביאים, למה שראינו בפעם שעברה בגמרא בבבא, נבואת החכמים. יש פה... כן, זה מה שדיברנו, אולי הסיבה שראינו בפעם שעברה, אולי לא הגדרנו אותה מספיק באופן חד, זה שמרדכי בעצם מזהה חולשה בעם ישראל שמתמשכת מחורבן הבית, בסדר? חוזרים לחטא. החולשה היא, אם הגדרנו נכון את החטא, זה שעם ישראל שוכח לאט לאט את הזהות הלאומית שלו, את המימד הלאומי שלו. מרדכי יודע שאולי טכנית יש אפשרויות אחרות להימנע מהחטא המקומי של ההשתחוויה להמן, מהנחה שיש שם חטא, מהנחה שיש שם עבודה זרה, גם אז היה דרך, כמו שראינו, חכמים או נביאים אחרים שהם נמלטים בדיוק, חבי כמעט רגע עד יעבור זעם, כמו שיטתו של ישעיהו הנביא, שממשיכים אותה יחזקאל ודניאל, אבל מרדכי מבין שפה צריך לעשות איזשהו מעשה חריף. זה לא מוסכם, זהו, זה לא מוסכם, אבל לשני הצדדים מוסכם שהמעשה של מרדכי או של חנניה, מישאל ועזריה הוא לא לפי הספר. לפי הספר, לכאורה היה אפשר להימלט, והם נדרשים פה לעשות איזשהו קידוש השם באופן חריג, לנוכח החילול השם שהיה פה, שעשה. זאת אומרת, חילול השם במובן הזה, במובן הכי פשוט של המילה. מה זה חילול השם או חילול הקודש? וכשהקודש הופך להיות חול. כשהקודש, כשהלאומיות הופכת להיות עניין שהוא חול, שאין בו קודש, אז אנחנו עובדים לאט לאט את הזהות. וכן, זה אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, כפשוטו. זה בעצם מה שמתגלה בתוך המגילה. אני לא הבאתי פה מפאת קוצר הזמן, אני שולח, אני אגיד את זה רק בעל פה, אנחנו נראה את זה שוב בסוף, אבל יש שיטה מופלאה של הבית יוסף, ככה פוסק זה, שהוא שואל שאלה, כן, השאלה הגדולה של ימי הפורים היא, איך קבעו חז"ל 2 ימים לפורים, נכון? על פניו כתוב בפשט המגילה, שכתוב, נכון, שהפרזים, על כן הפרזים, יושבים בערי הפרזות, הם חוגגים את יום 14, ואילו המוקפים הם מוסיפים, הם כיוון שאסתר וזה, ביקשו שבשושן יהרגו עוד יום, יינתן להם למלחמה, אז הם מוסיפים עוד יום. זה הפשט שכולנו גדלים עליו מפשט המגילה, אבל הבית יוסף מדקדק בתוך בגמרא, במגילה בדף ב' עמוד ב', ומוכיח שזו לא הסיבה שחז"ל קבעו 2 ימים. בסדר? השאלה המפורסמת, שם, נכון, הגמרא, מי שזוכר את הגמרא, שם אומרת הגמרא, שושן כמן עבדה. בסדר? זה המחלוקת, האם מוקפים זה מוקפים ממות אחשוורוש, או מוקפים ממות יהושע בן נון. פסקנו כולנו להלכה שהם מוקפים ממות יהושע בן נון. אומר הבית יוסף, צריך ללכת עוד צעד, אם המוקפים הם מוקפים ממות יהושע בן נון, בסוגיה, משמע שהסיבה לזה שהמוקפים ממות יהושע חוגגים
בט"ו, זה לא בגלל שושן, אלא הגמרא, הירושלמי המפורסם, כן, לתת כבוד לארץ ישראל וכולי, אבל הוא מדייק שזה גם שיטת הרמב"ם, וזה מתיישב מאוד עם מה שאנחנו לומדים פה. זאת אומרת שהסיפור המרכזי שעומד בבסיס המגילה, שעומד מול עיניו של מרדכי, וברקע לשכחה שמתרחשת אצל עם ישראל, הם שוכחים את ירושלים, ומרדכי צריך להזכיר את ירושלים, ולכן גם כשמתקנים לדורות עד עצם היום הזה, מקדישים יום אחד נפרד לא לשושן, ולא בגלל מה שאירע בשושן, אלא מקדישים יום אחד לירושלים. ולכל המתלווים אליה, אבל עד היום בעצם זה בעצם מה שקורה. אולי בדור שעוד יותר מאשר אי פעם, חוגגים את ט"ו. דורות כמה חגגו את ט"ו, כשהרמב"ן הגיע לפה והיו לו 2 יהודים בירושלים. עכשיו אנחנו חוזרים לגמרי למקור התקנה. מקור התקנה היה לחוג את ט"ו, בגלל שזה בעצם יום ירושלים, ושזה מאפיין את כל הפורים. בואו נראה אבל עכשיו איך זה קורה בתוך אחת השעות הכי דרמטיות של המגילה, מופיע גם בגמרא וגם במדרשים, בגרסאות קרובות, אבל קצת שונות, שווה לראות את שניהם. וזה ברגע שנדדה שם שנת המלך, המן נדרש, בסדר, עומד שם בחצר, ונכנס, והמלך שולח אותו לעשות כל מה שאמר למרדכי יהודי. המן הולך חבל וחפוי ראש לכיוונו של מרדכי, ובשעה שהוא מגיע אליו, מרדכי ברור לו שהוא בא לתלות אותו על העץ, שהוא הכין. זה הסיבה לזה שהוא מגיע אליו. וברגע הוא לא יודע שהתהפך פה כל הסיפור, וברגע הזה חז"ל את הרגע הזה מסבירים או מתארים בצורה מאוד מאוד מופלאה. ומספרים מה קרה פה, איפה יושב מרדכי, עם מי הוא יושב ובמה הוא עוסק. אומר המדרש, מדרש באחשוורוש רבתי, לאחר שעשה העץ, המן, הלך אצל מרדכי, ומצאו שהיה יושב בבית המדרש, והתינוקות יושבים לפניו, ושקים במותניהם, ועוסקים בתורה, והיו צועקים ובוכים. הוא מנה אותם, הוא מצא שם 22,000 תינוקות, והשליך עליהם שלשלאות של ברזל. כן, יש שם קרא הלוויים, כן, הבכורות, השליך זה מספר, כן, מספר שיש לו משמעות. והשליך עליהם שלשלאות של ברזל, והפקיד עליהם שומרים, ואמר למחר אהרוג אלו התינוקות תחילה, ואחר כך אתלה מרדכי. היו אמותיהם מביאות לחם ומים, ואומרות להם בנינו יאכלו ושתו, קודם שתמותו למחר ואל תמותו ברעב. כן, נכון, מדובר בפסח, כן. מחלוקת שם בדיוק מה התאריך, אבל כן, אנחנו נראה עוד רגע שזה פסח. מיד היו מניחים ידיהם על ספריהם ונשבעים בחיי מרדכי רבנו לא נאכל ולא נשתה, אלא מתוך תעניתנו נמות. כן, זה צומו עליי 3 ימים. גאו כולם בבכייה עד שעלתה שוועתם למרום. זה הפירוש של המדרש עוד לפני המהפך. בסדר? זה כשהמן בדרכו, אחרי שהוא עשה את העץ, בדרך אל הארמון או בסביבת הארמון, עוד לפני שהמלך קורא לו והופך את הקערה על פיה. שם הוא הולך, הוא כבר מכין, הוא כולו שמח וטוב לב, הוא הולך לתלות את מרדכי, ולפני זה הוא הולך לראות איפה הוא, ושם יושבים עם התינוקות, אז זה מה שעושה מרדכי. קודם כל מרדכי יושב בבית המדרש, ומעמיד 22,000 תינוקות, משנה עכשיו המספר כמובן אצל חז"ל, בא לבטא משהו, לא בהכרח תיאור היסטורי,
מדויק של המספרים במדרשי חז"ל באים יותר כמתארים מאשר, מתארים עיקרון רוחני מאשר סיפור היסטורי. ולמה מרדכי יושב עם תינוק? שכדי להפוך מהפכה רוחנית, איך אמר הנביא ישעיהו, ישעיהו בפרק כ"ח או כ"ט, שם שאת מי יורה דעה ואת מי יבין שמועה, גמולה מחלב עתיקי משדי, כן? יש קיצב לצב, קו לקו, זהר שם, זהר שם. וכשעם ישראל, כשיש מחלה רוחנית, את המהפך מתחילים דרך התינוקות. בדיוק. בדיוק. אי אפשר להפוך מהפכים רוחניים אצל אלה שחולים. הדור המבוגר הוא עצמו חולה. כדי להפוך אותו, כדי ללמד שיטה חדשה, כדי ללמד את השיטה של מרדכי, צריך להעמיד פה דור צעיר, שהוא זה שיקום וימשוך את העגלה קדימה, ישנה את הכיוון של כולם. אז יימשך גם הדור היותר מבוגר. לכן מרדכי לוקח את הצעירים, צעירי הצאן, ואיתם הוא מלמד בבית המדרש, מעמיד תלמידים הרבה. אם אנחנו שוב, בדיוק בעידן הזה של סוף אנשי כנסת הגדולה, מרדכי הוא מאנשי כנסת הגדולה, נכון? אז המשנה הראשונה באבות אומרת, נכון? ולוויים עשו, זה הם אמרו שלושה, אנשי כנסת הגדולה, שהם אומרים שלושה דברים, מה זה? העמידו תלמידים הרבה, נכון? הבאו מתונים בדין, העמידו תלמידים הרבה, ועשו סייג לתורה. אז זה בדיוק מה שעושה מרדכי. השיטה הזאת, זו פריצת התורה שבעל פה. זה עכשיו, זאת הדרך, זאת ההנחיה. כוחה של התורה הוא, הבאו מתונים בדין, זאת אומרת, תשבו היטב על הסוגיה, ותדייקו בה היטב ותפרצו את הדרך. איך תעשו את זה? על ידי זה שתעמידו תלמידים הרבה, ומתוך כך תעשה סייג לתורה. אז זה שלב ראשון שאנחנו רואים. בשלב ראשון, המן הולך ורואה את מרדכי בבית המדרש. כנראה שאז הוא חוזר למקומו, ויחזור חזרה שוב. יכול להיות, הוא לא אומר פה עוד כלום. נכון, צודק, כן. איפה זה היה שם? הרוג אלה התינוקות תחילה. כן? הוא רואה שאיפה כבר שיטה, זה לא איש אחד. הוא הלך לקלוט את זה, אבל כן, אולי הוא מצדיק את הגזירה שלו. להרוג את כל היהודים טף, ונשים ביום אחד, זה תוך הבנה שכל עוד יש מרדכי כזה, יש עוד כמה, כנראה שהנה, הוא מצליח להעמיד כבר 22,000 כאלה, זה הולך ומתרבה הדבר הזה, העוצמה הרוחנית הזאת, הלאומית הזאת, שהיא לצנינים בעיניו. ולכן יכול להיות שהוא בוער, שהוא רואה בית מדרש מלא בתינוקות כאלה שהולכים אחרי מרדכי. טוב, אז זה באמת שלב ראשון. הגמרא יורדת כבר עוד קומה, עולה עוד קומה, ומספרת לנו מה לומדים בבית המדרש של מרדכי. לא סתם ישבו, אלא אז על אשכחי דיית ורבנן קמא, חכמים לפניו, ומחוולהו הלכות קמיצה לרבנן. אנחנו בדיוק, כיוון שאנחנו בט"ז או ט"ו או ט"ז בניסן, זה יום הראשון לעומר, זה יום קצירת העומר, ולכן זה מה שהוא עושה, הוא מלמד אותם מה היה קורה כשבית המקדש היה קיים. זה מה שמרדכי מלמד, שוב מחזיר אותנו שכל הסוגיה שסובבת סביב המגילה, זה ירושלים, זה בית המקדש. זה שמרדכי עכשיו עסוק פה, והוא חי את מה שחסר לנו, את הקמיצה שצריך היה עכשיו לקיים בבית המקדש. כיוון דחזי מרדכי דאפק לקבלה, וסוסי מיחד בידי, מירתת. הוא רואה את המן עם הסוס.
הוא מפחד, ואמר לו לרבנן, כן, יש פה איזה יראה עכשיו, הכיל מהרגע הדרמטי הזה. היי רשיעה למקטל נפשי קעתי, זילו מקמא דלתיך ובגחלתו. אז זהו, לכן אני אומר, כן, לא, פה זה בלי התינוקות, פה זה עכשיו, יש פה שני, איך אנחנו מחלקלים את מדרשי חז"ל? זה שאלה, בסדר? שאלה, אנחנו צריכים ליישב אותם אחד, או שכל אחד מהם בא לבטא פה איזשהו עניין, בסדר? איזשהו עניין רוחני לדורות, ולאו דווקא את ההתרחשות המדויקת שהתרחשה. הגמרא באה מספרת גרסה אחרת במרכאות של הסיפור, גרסה רוחנית אחרת, בסדר? שהיא תוספת. אמר חדה ולא פליגי, זה לא עכשיו, שניהם התקיימו, האם בפועל בשלב המדויק הזה שהמן מגיע מה קרה, זה לא כל כך משנה, משנה ההתרחשות הרוחנית, אני חושב. ופה הוא יושב עם חכמים, יושב עם הסנהדרין, עם אנשי כנסת גדולה, שם הוא יושב, והוא עסוק בהלכות קמיצה. בא המן, ומרדכי אומר, אני הולך למות עוד רגע. בסדר, זה מה שהולך להתרחש, הוא הולך לתלות אותי על העץ. אף אחד לא הבטיח למרדכי, אנחנו נזכרים במדרש של שבוע שעבר, כמו שהקדוש ברוך הוא לא אומר לחנניה בשעת הזיה, הוא ודאי לא אומר למרדכי שמשהו הולך להתרחש פה. ומרדכי על דעת כן הוא הולך, הוא לא קורע ולא משתחווה, על דעת זה שהוא הולך למות. והאי שעתה נתעטף מרדכי וקם ליל אצלות. מרדכי מתעטף והולך להתפלל. עתה המן יתיב לקמאי ואוריך עד אסליק מרדכי לצלות. המן, הוא כבר בתודעה אחרת, הוא אין לו, הוא יודע שעכשיו נגזר דינו, והוא יושב שם ומחכה שמרדכי יסיים את התפילה, יושב עם חכמים. אמר לו, במה יסכיתו? שואל המן, ציור מופלא של חז"ל, ומה עשיתם? מה ישבתם שם בבית המדרש, ומה למדתם? אמרו לה, בזמן שבית המקדש קיים, מאן דמנדב מנחה, מה יתמה לקומצא דסולתא ומתכפר לה. זה מה שלמדנו, למדנו הלכות קמיצה, שכאשר מישהו היה מקריב קורבן מנחה, היה מביא קומץ סולת והיה מתכפר לו. אמר לו, עתה מלי קומצא קמחא דידחו, ודחי עשרה אלפי כיכר כספא דידו. זה המסקנה של המן. המן רואה, הוא לא סתם שואל את השאלה כנראה. יש פה שאלה שהוא רוצה להבין מה נח אותו. הוא רוצה להבין, כשהוא מבין שבבית המדרש שם הייתה התרחשות, היא זאת שיצרה את המהפך. אני רוצה להבין באיזה עניין עסקתם, שהוא כל כך דרמטי, שהוא הצליח לדחות 10,000 כיכר כסף שאני שקלתי כדי... עכשיו, שוב, המדרש הבא, גם המשתתפים יראו, רש"י שמה, הבאתי אותו פה בשורה, כשאני חושב על הלכות קמיצה, מחוולו הלכות קמיצה לרבנן, אומר רש"י שם דורש בעניינו של יום. 16 בניסן היה, והוא יום תנופת העומר. כי מהמשך הדברים אפשר לשמוע כאילו לא מדובר בעומר. אז סתם קורבן מנחה וקמיצה, זו התשובה, כשהוא שואל אותם במה יסכיתו, הם אומרים לו מנחה, הם אומרים לו קמיצה, בזמן שבית המקדש קיים, מאן דמנדב מנחה, מה יתמה לקומצא. היינו קוראים את פשט הגמרא, לא רואים את העומר פה. רש"י הוא זה שמכניס אותנו ואומר, למה מרדכי עסוק בקמיצה? זה קמיצת העומר המקור. המקור של הקמיצה הוא בעומר, שם מביאים מנחת העומר. ולכן למה מרדכי עוסק בזה דווקא היום? כי זה יום 16 בניסן היה. זה יום ענף, יום תנופת העומר. נכון. כן. כן. ותזין. אז בדיוק, יש בזה
יש שתי גרסאות במדרשים, האם זה היה י"ג י"ד ט"ו או י"ד ט"ו ט"ז. נכון. זה, כן. כן, כן, נכון. אז הנה, זה רש"י פה, 16 בניסן היה, אז זה היום שהולך להתעלות בו המן, נכון. בסדר? אני חוזר למדרש על אותה נקודה, כי שם, בסדר, אני בכוונה הבאתי את שניהם, כל אחד מוסיף על השני. המדרש חוזר לנקודה הזאת, אבל מעריך את הדו-שיח ואת השאלה והתשובה של המן והתלמידים. תמן אמרי הלכות קמיצה אחבלה, ודבר אחד שהיו קומצין מן העומר. אמר לו, והדין עומרה, מהו? כן? המן שואל את התלמידים, תגידו לי, מה זה העומר הזה? דדהב או דכסף? עשוי מזהב או מכסף? אמרי ללא דדהב ולא כסף, ולא דחיטין אלא דשעורים. אפילו לא חיטין, זה שעורים, מאכל בהמה. אמר לו, נכון. בכמה הוא תימדידי הווה קנטרין? שואל אותם, תגידו, איזה כמות זאת? בסדר, אם זה לא זהב, לא כסף, לא חיטים, שעורים, אז זה בטח היה באיזה כמות אמרי, ששווה משהו, אמרן לסגיין ב10 מנים. לא, 10 מנים זה כמות קטנטנה. אמר לון, קומו, דנצחון 10 מנחון, ל10 אלפי קנטרין דכסף דילי. יש פה תובנה ותודעה שהיא, אני חושב שיש בה, אנחנו נמשיך איתה מיד עוד רגע, אבל בעצם יש פה התנגשות תרבותית גדולה עד עצם הרגע הזה, בין עמלק, שהוא ראשית גויים, בין העולם שאין בו קודש, לבין עולם הקודש, לבין ישראל, קודש ישראל, להשם ראשית תבואתו. גם שם אותו ראשית העומר וכו'. כשאין קודש, העולם החול יודע, עולם שיש בו רק חול, יודע להעריך רק כמות ואיכות של חומר. הוא עולם שיש בו רק חומר, אז הוא ממילא יודע להעדיף או לתעדף ולראות יתרון במשהו שיש בו שווי, שיש בו תועלת. ככה החומר עובד. ולכן כשהמן תמה, איך, אני הבאתי 10,000 כיכר כסף, מה יכול לנצח? הוא עסוק רק בשאלה של הכמה. ולכן הוא מחפש לדעת, האם זה אולי בזהב, זה יותר איכותי מהכסף שלי, אולי זה שווה יותר, אולי זה כמות יותר גדולה. יש פה איזה משהו שהוא לא הצליח, שלא בעולם המושגים שלו. זה הכריע. יש פה משהו שאני לא מכיר בעולם המושגים שלי. בעולם המושגים שלי, הקומץ שעורים הזה לא יכול לנצח את הכסף שלי, אבל זה מה שקרה. אפשר למצוא הקבלה לזה קצת, בדו-שיח המפורסם בין יעקב לעשיו. בסדר? עשיו אבי עמלק, שם וישלח כשהם נפגשים, נכון? יש לי רב ויש לי קול. זוכרים שם את הדו-שיח המפורסם, כמה מפרשים, הכלי יקר עומד על זה בהרחבה שם, למי שלא זוכר, רק לרענן שנייה את הזיכרון, עשיו ויעקב נפגשים שם, עשיו גם הוא תמה, איך יכול להיות, טוב, מגיע עם מחנה כזה גדול, מאיפה, איך זה קרה, הדבר הזה, ויעקב רוצה לתת לו מנחה, זה אחת דורון תפילה והמלחמה, דורון עכשיו תפקידו היה פה לרכך את עשיו או להעביר את המלחמה לזמן אחר, ועשיו אומר לו, יש לי רב אחי, כן?
הוא לא רוצה עכשיו לקבל ממנו בשלב, זה לא לכבודו, זה פוגע איך יכול להיות, יש לו רב, יש לי הרבה, יש לי יותר ממך, אני אקבל ממך. ויעקב עונה לו, יש לי קול. הקול והרב זה שני מישורים שונים לחלוטין של הערכת המציאות, הערכת הרכוש, הערכת מה שיש לי. מה שחז"ל אומרים אולי, מה שבן זומא אומר במשנה המפורסמת באבות, שיסודה הפסוקים בספר ירמיהו, איזה הוא עשיר, השמח בחלקו. עשיר, איזה גיבור, איזה... אז נדמה לי שהגר"א מפרש שם את המשנה של בן זומא, חז"ל אומרים שמי שמת בן זומא, בטלו הדרשנים. יש שם גמרא שאומרת על כל מיני תנאים, מי שמת פלוני, בטלה זה, מי שמת רבי, בטלה ענווה, וכו' וכו'. אז הבן זומא אומרים, מי שמת בן זומא, בטלו הדרשנים. מה זה הדרשנים? הגר"א מסביר שהדרשנים זה אלה שבן זומא היה יכולת מופלאה לדרוש את הפסוקים. בצורה ייחודית ובביאור מופלא. איזה פסוק לדוגמה, הפסוק, המשנה שהכי מזוהה איתו, זה איזה השיר, מאיפה הגיע בן זומא להגדרות האלה? איזה הוא השיר השמח בחלקו, ואומר הגר"א, זה פסוק. איזה פסוק? הפסוק בספר ירמיהו, בסוף הפטרת תשעה באב. כתוב שם, אל יתהלל עשיר בעושרו, ואל יתהלל הגיבור בגבורתו, ואל יתהלל חכם בחוכמתו, כי אם בזאת יתהלל המתהלל, אז כן וידוע אותי. אז מה הפשט? זה הגר"א המפורסם. המקום של הגר"א זה במקום אחר. זה בשאלה אחרת ששואל הגר"א בספר בראשית. בספר בראשית שואל הגר"א שאלה. שאלה גדולה. מה השאלה הגדולה? אני חושב שהזכרנו אותה אולי אפילו לפני כמה שנים. בראשית, באחת הפרשיות. מה הייתה השאלה שם? שקר אכן והבל היופי, ואנחנו שומעים בספר בראשית פעם אחר פעם על שרה שהיא יפה, על רבקה שהיא יפה, על רחל שהיא יפה, מה נסגר? שואל הגר"א. כשמביאים את, אני נדמה לי על הפסוק של רבקה, הייתה טובת מראה, הוא תמה הגר"א, אבל לא כתוב שקר אכן והבל היופי. אז הוא מסביר את ההסבר המופלא שלו, שצריך לדרוש את הפסוקים אחרת. המקור שלו זה בן זומא. שמה? אל יתהלל עשיר בעושרו, אנחנו היינו מבינים שהעושר הוא חסר משמעות, הגבורה היא לא בידוע אותי, נתעסק, תהיה בבית המדרש, זה סולם הערכים, כל הערכים החומריים, העושר, הגבורה, הכבוד לא כתוב שם, כבוד זה הרביעי, נכון, אבל הוא לא כתוב בפסוק, החוכמה, החוכמה האנושית, הן חסרות משמעות, מה יש לו משמעות? אז כן וידוע אותי. בן זומא לא אומר ככה. הוא אומר, איזה הוא עשיר. יש עושר שיש לו משמעות. יש גבורה שיש לה ערך. יש חוכמה שהיא... מה המקור? המקור זה הפסוקים שם. הפסוק בירמיהו, שאומר, כי אם בזאת יתהלל המתהלל, בעושר והגבורה והחוכמה, אז כן וידוע אותי. זאת אומרת, מה הפסול? אל יתהלל העשיר בעושרו, אל יתהלל הגיבור בגבורתו. זה החוכמה ששייכת רק לך, באופן, זה הבעיה, שם בעיית החומר. כשהחומר לא מחובר אל הקודש, הוא חסר. זה עשיו. עשיו, יש לו עושר, כן? מה בן זומא אומר? עכשיו יש לי הגדרה של הפסוקים, מה זה עשיר? יעקב ועשיו. יעקב מסביר, מה זה עשיר? למה אני יותר עשיר ממך, עשיו? לא כי יש לי יותר כסף בבנק ממך. יכול להיות שיש לי הרבה פחות ממך. אבל אתה, אצלך, המדדים הם רק מדדים כמותיים. לא אמרתי. המדד הוא רק מדד עכשיו של חומר. אצלי יש מדד אחר. המדד זה מה הקדוש ברוך הוא נתן. מה הקודש הביא לי. יש לי קול. אני שמח בחלקי, כי זה מה שנתן לי אלוקים. כי חנני אלוקים, וכי יש לי קול.
זה המדד שלי, המדד שלי זה לא, אני לא מסתכל, לא ימינה, לא שמאלה, לא חשבון בנק שלך ולא שלך, אני מסתכל מה הקדוש ברוך הוא הועיד לי, כיוון שיש לי את כל מה שאני צריך, לא חסר לי כלום, ולכן אני גם באמת עשיר, אני אף פעם לא חסר, יש לי הכל, לך יש רק יותר, יש לך יותר מפלוני, אלמוני, זה, אבל יש לך הרבה פחות זה מחקרים, רק משמעיים, עשו בארצות הברית מחקר, מקיף מאוד, מביא את זה פרופסור דן אריאלי, הוא אחד הספרים שלו. מה המחקר היה? שאלו אנשים, אלפים, איפה הם מעדיפים לגור? ובכמה הם מוכנים להסתכל. הציעו להם שתי אופציות. האם אתה מוכן שיהיה לך משכורת של $150,000 בשנה, אבל אתה תגור, בסופך יהיו אנשים מממוצע של $200,000, או שאתה תהיה עם $100,000 בשנה, אבל מסביבך יהיו אנשים עם $80,000 בשנה. מעל 90% ענו שהם מעדיפים $100,000, אבל בלבד שמסביבם יהיה פחות. זה המדד החומרי, זה המדד שהוא צריך שיהיה לו יותר, יש לי רב. זה הפסיכולוגיה האנושית, ככה היא עובדת. אלא אם כן יש קודש. אז זה נקודת עכשיו בואו נראה איך... איך? זה אנחנו. שזה אנחנו באים לראות פה את המחקר של חז"ל. בסדר, שזה אנחנו לומדים מגילת אסתר. מה כוחו של הקודש הזה, ואיך אנחנו חיים אותו, איך הוא חודר לחיים. אז יש עכשיו... כן, נכון, כסף דילי. כסף דילי, כן. זה עשיר בעושרו. זה מה שיש לו, הוא לא מבין. יש לי כל כך הרבה. נתתי את מיטב כספי, וזה לא... משהו האיכותי הזה שלכם גבר על הכל. אז על עכשיו, אני רוצה לראות איתכם בזריזות, בקצרה קצת, אבל יש פה מאמר מופלא. את חלקו פה, אפשר לראות, מי שרוצה לראות אותו בהרחבה. המאמר הזה מופיע על גמרא במסכת מנחות, גמרא מפורסמת, שכולם מכירים חצי ממנה בדרך כלל, ולא את החצי השני. מה הגמרא? הגמרא מפורסמת על קצירת, על העומר. ולרב קוק יש בכמה מקומות הסבר על הגמרא הזאת, הוא מנסה להסביר את הקשר בין שני החלקים של המחלוקת המפורסמת. המחלוקת בין הצדוקים והבייתוסים וחז"ל. אומרת הגמרא במנחות, מירש ירחא דניסן אטמניה באיתוקם תמידה. זה החלק שפחות מוכר. שהיו הצדוקים אומרים יחיד מתנדב ומביא תמיד. הסוגריים פה זה תוספות של הרב קוק. וניסחו חכמים שבא משל ציבור מתרומת הלשכה. מתמניה בעצוף מועדה איתותיו חגא דשבועיה, שהיו בייתוסים אומרים עצרת אחר השבת. ולפי זה, שוב הרב קוק פה מדייק, אין קצירת העומר דוחה שבת. וניצחום חכמים שהעצרת אינו דווקא אחר שבת, וממילא קצירת העומר וממחרת יום טוב, ואם חל בשבת, דוחה את השבת. בסדר? זה ההסברים פה של הרב קוק. אני רגע אומר בעל פה שנייה, שתי מחלוקות היו בלימוד הפסוקים. בייתוסים והצדוקים, טענו, כן, התקוממו כנגד התורה שבעל פה, או שם בראשית התורה שבעל פה, יש פה ויכוח נוקב. האם אנחנו קוראים את התורה ככה, או שיש לנו פה מסורת ואנחנו מסבירים אותה באופן יותר רחב, יותר עמוק, מאשר הפשט האנושי, שבעצם מנתק מהמקור האלוקי את התורה. באים הבייתוסים המחלוקת שאנחנו כולנו מכירים, זה האם ממחרת השבת שנאמר שם, תספרו 50 יום, 7 שבועות וכו', האם ממחרת השבת זה שבת בראשית, או שממחרת השבת זה המחלוקת שכולם מכירים. המחלוקת הראשונה זה לגבי קורבן תמיד. טענו הצדוקים זה שיחיד יכול להתנדב קורבן תמיד. אם יבוא אדם גדול הדור, הוא רוצה עכשיו להתנדב
מכספו שלו את הקורבן תמיד של מחר בבוקר. עליי? פרנס היום. כן. יפה. אז הם... כן. הם רצו שזה יהיה... נכון. לא, יש פה איזו טענה מאוד איזה. הם טענו טענה שיש בה... כן, הם אמרו... הם טענו שהם יותר קדושים מהזה. לכן, גם במחלוקת השנייה, אתם מחללים את השבת. זו הייתה הטענה שלהם. אתם בסוף, מה יצא מכם? אם אתם אומרים שממחרת, לכן הרב קוק הביא פה את הסוגריים, אם ממחרת השבת זה ממחרת יום טוב, יכול להיות שיום טוב יצא ביום שישי, בלי ידעו, כן, שזה יותר מאוחר, מצד הירח, מצד קידוש החודש הרגיל, ולכן יכול להיות שט"ז בניסן יהיה בשבת, ולכן אתם מה אומרים? שלפי זה יהיה מותר לקצור את העומר בשבת. בגרסאות של הספרדים, בלילה הראשון של ספירת העומר, יש הקדמה ארוכה, מביאים את המשניות שם, כל הסדר הזה הוא כל כולו בשביל זה, כן? אם אתם, זה, יש שם באחד המשפטים, זה כשהכהן שם שואל, שבת היום אומרים לו אין, שבת היום אומרים לו אין, 3 פעמים הכל, ואז שואלים חז"ל, שואל את המשנה, למה אמרו 3 פעמים? כדי להוציא מליבם של צדוקים שחשבו שמחרת השבת. זה כל הסיפור. עכשיו הרב קוק מנסה להסביר את הקשר בין שתי המחלוקות, את הנקודה המשמעותית פה אנחנו נקרא ככה בזריזות, בזה נבין אולי שזה היה השיעור הגדול שמלמד מרדכי את הסנהדרין או את התלמידים, שהוא מנסה לברר מה זה קצירת העומר. אומר הרב קוק, בדורות ראשונים עלו כמשונים מדמות צדוקיות וביתוסיות, והללו באו בטענותיהם המזויפות לאמור, כיצד יכולה עבודת השם היותר מסתורית, הנעולה באלפי הזכאים והשכלו הרציונלי של האדם, להיות יסוד ציבורי? הם טוענים, טענה הראשונה, איך יכול להיות שעבודת הקודש היא עניין ציבורי? ככה הייתה הטענה הצדוקית, עבודת הקודש, ודווקא יותר כללית והיותר יסודית שלה, צריכה לפי דעתם להיות דבר פרטי, יחיד, מתנדב ומביא תמיד. זוהי ההשגה השטחית הצדוקית, שהננו עדיין אוכלים את הבוסר, הצומח של גפן סדום זאת, ושיננו כאות. הם טענו, הפוך, זה צריך להיות. האדם היותר מקודש, הוא יביא את הקורבן. זה יחיד צריך פה איזו התנדבות של איזו רוח עילאית, של איזה אדם שרוצה עכשיו להתנדב. וחז"ל מתעקשים אומרים לו, יש הקורבן התמיד, הוא קורבן שבא משל ציבור. יש דבר כזה ציבור. מה זה אומר? אבל נצח ישראל ניצח, ויתוקם וינצחו, יתוקם תמידה. כי אמנם לא דבר פרטי הוא התוכן של עבודת הקודש בישראל, כי אם דבר ציבורי וכללי. ודבר העומד ברום חיי הלאום, ומחיה את הלאום כולו. ואי אפשר שיהיה יוצא מקשר החיים הזה, כל אשר יחובר אל החיים באומה. שלב ראשון, שהוא מעריך שמתר, אני הבאתי ממש בתמצית רק כדי לטעום רגע את הטעימה הראשונה, ואחר כך להגיע לחלק יותר נוגע אלינו, אבל החלק הראשון, זה באמת יש לאום. יש לאום שהוא הקודש. זה הסיפור. החטא שנמצא שם במגילה, זה שמתחיל לחלק מחשבה שהקודש הוא עניין ליחידים. אין קודש לאומי. אין דבר כזה, הפוך, דת. היהדות היא דת. ולכן אלה שמתקדשים ולומדים ומתחסדים ופורשים מחיי זה, הם כמו בכל הדתות האחרות. יש נזירים, קדושים, הם כהני הדת, אבל המון העם, מה לו ולקודש? מסתכל על המון העם, זה לא קודש, קודש זה לא משהו של חיים לאומיים. התפיסה הזאת מתחילה שם, והיא גם
חלחלה עד עצם היום הזה. זאת אומרת, החטא הזה עוד לא תוקן עד ש... נכון, כן? מתחיל עוד, כמו שאומרים, עוד אצל חנניה מישאל ועזריה, ממש בתחילת הגלות. מתפרק בית המקדש, מתפרקים החיים הלאומיים, ומתחילה לחלחל, עלולה להתחיל לחלחל, תודעה, אין צורך בירושלים. קודש זה עניין פרטי, אין עניין לאומי, אין צורך בארץ ישראל לצורך העניין. בסדר? זו מחלוקת שהמשיכה, באורות, אז שם הרב קוק מדבר ברמז על הרש"ר הירש, כן, צורה תקיפה מאוד, כי הרש"ר הירש באמת אמר בשביל מה, לא צריכים לחזור לארץ ישראל. זה לא קודש שהוא עניין, זה מה שהוא אומר, שיכולה לחלחל, מתחילים להתאהב בגלות, יכול להיות, אז יכולה להיות התאהבות בגלות, או חוסר הבנה, מה המשמעות של היותנו בארץ ישראל. זה לא כזה חזון נפרץ, יש פה הרבה יהודים טובים, מקיימים מצוות, אבל לא ברור להם מה ענייננו בארץ ישראל יותר מדי. אנחנו פה שקיימנו שם, אנחנו מקיימים פה, רק זה פשוט לשבור עול מלכות זה, לא יהיה... כן, בליטא. אנחנו ירושלים של ליטא, אנחנו פה עכשיו זה, והקמנו את החזרה פה. אומר הרב קוק, הלאה, השלב הבא, הלאה אנחנו צועדים. אחרי שאנחנו מבינים שהקודש הוא עניין ציבורי, יש לזה עוד השלכה. בניין הארץ, היסוד הראשי, החקלאות, הלא יהיה אצל כל העמים רק גורם כלכלי חיוני פשוט. מה זה חקלאות? גם זה ראינו בט"ו בשבט. חקלאות אצל כל העמים כולם, זה עניין תועלתני, יש פה תועלת, יש פה כסף. זה אחד המשאבים הכלכליים של המדינה, או של הפרט. אבל העם, אשר הנושא שלו כולו הוא קודש קודשים, וארצו ושפתו וכל ערכיו כולם קודש הם, כי הוא כולו ממלא את ביטוי הקודש של האנושיות, בכל היקום כולו, ובכל מקום שקווי אור קודש משתלחים לברכה אינם כי אם ענפים מגזע מטב, הרי גם חקלאותו כולה היא ספוגת קודש. עם ישראל שהוא כעם מחובר אל הקודש, ושיש לו פה איזו שליחות יותר גדולה מאשר רק הקיום החומרי, אז גם החקלאות שלו, זה צריך לבוא לידי ביטוי שהיא לא חקלאות רגילה. זה לא חקלאות של חומר, לא מגדלים פה פירות כדי שיצא לך, שתוכל להתקיים מבחינה חומרית, אלא יש פה משהו אחר לגמרי. כדי לבטא את זה, מתעקשים חז"ל להגיד ככה, והקודש הזה שביסוד החקלאי מובלט על ידי שחגיגת ראשית הקצה, העומר, עולהו למדרגת עבודת הקודש היותר עליונה, והקורבן המקודש עמו הוא קורבן ציבור שדוחה את השבת. לא סתם, התעקשו חכמים להגיד שמחרת השבת זה מחרת יום טוב. משום שהמטרה שלהם זה שייתכן מצב כזה שאנחנו נקריב את העומר בשבת. למה? וזה מה שמרדכי מלמד את תלמידיו או את הסנהדרין. שאנחנו מתגעגעים שם על ארץ ישראל, ששם העומר הזה שאנחנו הצבנו הוא דוחה שבת. יש קדושה כזאת שהיא גדולה לאין ארוך מהקדושה של שמירת השבת הפרטית שלנו. זה חיים של קודש. פה אנחנו מתים. פה אנחנו לא חיים. אנחנו פה הציב ולך ציונים. אנחנו פה... זה בלי החיות. כל המצוות שאנחנו שומרים פה. וזאת לא יכלה ביתוסיות להקל. עיניה החלשות קראו ולא יכלו לסבול את האור הגדול הזה הזורח במלוא הדרו, ועל כן רצתה להפעיל אותו ולהבליט שאין קצירת העומר דוחה שבת. אין החקלאות עולה גם בישראל למדרגה של קודש קודשים. ממילא יתפס בה החול הרגיל את מעמדו. זה הוויכוח. הוויכוח זה על מקומו של החול והקודש. ומזה תוכל כבר הדרגה להיות הולכת ויורדת עד כדי אפסיות של אור הקודש בחיי הלאום והקיבוץ. זה מה שיקרה. מה מונח על כף המאזניים?
ברגע שאתה אומר שהחקלאות היא חול, אז הקודש הופך להיות לא החיים עצמם. יש חיים, צריך חיים, צריך לאכול, צריך שיהיה פרנסה, צריך שיהיה לאדם מקצוע, צריך שיהיה זה, הוא יכול להתעסק בחול 24/7. הוא צריך קצת קודש. הקודש הוא משהו צדדי. הוא לא צובע את כל החיים כולם. ואת זה מרדכי, ואת זה המגילה באה לסרטט. היא באה לסרטט שהוא כל כולו קודש. כל החיים הלאומיים שלו הם חיים שהם חיי שליחות, הם חיי משימה. כן, נכון. כן, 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 נכון, צודק. נכון, יש בשיחות הרב צבי יהודה, הוא מעריך בזה, כן, בפסח, כן, דיוק בסוגיה שם. בואו נסיים עוד 3-4 שורות, ומזה גם כן אנו למדים, כי רוח האומה כולה, בייחודה וכללותו כולו, קודש הוא, כי עם קדוש אתה להשם אלוקיך. ברוח המיוחד הזה, אשר אין בכל העמים, משלא נקום ונתעודד כל עמי התבל, ייתנו לנו כבוד ועוז ותחיית עולם תהיה לנו, וידעו טועי רוח בינה, כי קדוש ישראל הוא מקור ישענו סלע, וחיי התורה והמצווה כולם, חיי הלאום כולו המה. זאת הסוגיה. מאז כן אתה, התעקשה אסתר המלכה, כתבוני לדורות, זה באמת הסוגיה, זאת הסוגיה שהיא המעבר בין הגלות לגאולה. זה מפתח הגאולה, מפתח הגאולה לדורות עולם, זה בדיוק הבירור הנוקב הזה, מה זה עם ישראל חוזר לארץ ישראל, מה זה חיי הלאום של עם ישראל. צריך רכוש. מי כותב את זה? יש ברמב"ם במורה נבוכים, משהו דומה. הוא שואל את זה עוד, כן, למה מסופר על אברהם, יצחק, יעקב, שהם היו עשירים, גם על משה רבנו, ואז הוא אומר, הם באים להקים אומה. הם לא אנשים פרטיים. כבר באומה, אומה חייבת שיהיו לה נכסים, כן? צריכה להיות... בלי. כן, טוב. זה שנזכה ככה אנחנו נמצאים בעיצומו של התיקון הגדול הזה, כן. כן, כן. טוב. ברוכים תהיו. תודה רבה. שמחה. יישר כוח גדול. תודה וברוך. תודה רבה לכם.